עוד אחד מהעשירי ליולי. כל פנים, אצלי זה איננו. שם. כן, זהו. באיזה תיק זה? קליין זה איש פנימי של הבנק. בעשירי ביוני. טוב. זה לא שלחנו? יש 12. טוב, זה באמת במקום אחר, ואני מיד מחזיר לאדוני את הדבר הזה. יש עוד העתק. זאת אומרת ששר האוצר, אדוני, פעל למעשה באופן מיידי דרך האנשים שלו. כן. ובכן, מה מבחינה פרקטית העלתה הפגישה הזו? מאומה, אדוני. כלומר, יכולתי להניח את זאת לאור התרשומת האחרת מ-28 באוגוסט. באוגוסט, מה זה? זה בתיק בית 3. אני... אדוני עבר על 4 תרשומות קודמות לך. לא נוגעות לעניין הוויזות. יש כאן עניין דרורי, אבל בסדר. לא, זה לא... אוקיי. אמנם עניין הנזילות יש לו קשר כל פעם, אבל אם נרצה בכל מסמך לטפל, אז אדוני יושב כאן הרבה מאוד זמן. זה... בכל זאת מוכרחים איכשהו באיזשהו מקום להצטמצם, ככל שניתן להצטמצם. ומתוך אותו מסמך אני רואה שבישיבה דרש השר מפרופסור סדן ומר דרורי לגבש תוך מספר ימים הצעת לגבי הוויסות. שר האוצר ביקש באותה הזדמנות שהבנקים יחסכו ויתייעלו. זה בכל הזמנים טוב. מה העירה כאן? אני באותה שיחה, אני במקרה זוכר אותה היטב, מפני שאני הדגשתי בפני שר האוצר, ולכן הוא אמר גם תוך כמה ימים, אני הדגשתי, אנחנו כולנו ניסע בעוד שבועיים שלושה לישיבות קרן המטבע, והעניין הזה... טוב שנסעתם, אז הייתה לכם הזדמנות לשוחח שם, אחרת גם זה לא היה. עובדה ששוחחנו לפני זה, אדוני. ואני הדגשתי את זה ואמרתי, אתה תיסע לקרן המטבע, אנחנו נוסעים. העניין הזה מחייב, אנחנו מדברים ממרץ באופן אינטנסיבי על הנושא הזה. העניין הזה לא מתקדם. אנחנו נופלים בין שני כיסאות, בין בנק ישראל ובין האוצר. העניין יותר מדי דחוף. אז יורם ארידורות עשה את הבדיחה. מה אני יודע, אני אולי לא אסע, אני כבר עם רגל אחת בחוץ. אז הוא התפטר בגלל מורים או רופאים, אינני יודע בקשר למה. אז עזרא סדן עם הצ'ארם שלו, עוד מה, כבר היית בשתי רגליים בחוץ. אבל פרט לזה, אני רוצה להגיד, לא קרה שום דבר, ולכן אני מצאתי לנכון לכתוב את המכתב שכתבתי באמצע ספטמבר לפני שנסענו, כדי להעמיד את העניינים במקום. ואז קיימנו אחר כך עוד לפי דרישתנו, כמו שגם השיחה הזאת באוגוסט התקיימה לפי דרישתנו, את השיחה בוושינגטון. זה היה גם רפאל רקנטי, גם גזית וגם אנוכי, והשתמשנו במכתב הזה, והשר שוב הבטיח שמיד בחוזרו הוא יטפל בנושא. מה שקרה לאחר מכן ידוע לכל. אולי נחזור רק לאותה תרשומת מ-10 ליוני 83 שהועלתם לנסור עלינו העתק. כן. הרשום פה הוא לא לחלוטין מובן. אולי בעזרתו של אדוני נעבור ונראה מה רשום פה בדיוק. כן. כתוב כאן כך, מר דרורי מסר כי הוטל על ויקטור מדינה ועליו לקבוע את מדיניות האגח. אגרות חוב, כן. כן, איזה אגרות חוב זה? זה שייך לעניין בכלל? מר דרורי היה, איך אומרים, הממונה על שוק ההון,
אנחנו דיברנו איתו לא רק על הנושא הזה. אז זה לא שייך, סעיף אחד לא שייך. לפי מיטב ידיעותיי לא. כן, אז כל סעיף אחד לא שייך. אז אם ככה, אנחנו עוברים לסעיף 2. לכן גם הצעתי להעביר את זה לשיחה עם איינהורן ובוקסבאום. טוב, עכשיו אני פשוט לא יודע מה אדוני איינהורן ובוקסבאום בדיוק עוסקים, אז זה לא אמר לי כלום. סעיף 2, מר דרורי הציג את נושא הביסוד באמצעות מספר שאלות. האם האוצר מעורב? לא ברור לי. דרורי, איש האוצר, שאל האם האוצר מעורב? על איזה סיטואציה מדובר פה? לא, הוא הציג את הנושא כשאלה וכתשובת שר האוצר. הוא העביר לנו, כך אני מבין, את התרשומת הזאת של דוקטר קליין, שהוא האיש השני בחטיבת הכספים שלנו, והוא אמר שהשר רואה את עצמו מעורף בנושא הוויסות. כן. כך אני מבין. ספרות השאלות והתשובות. כן, ועכשיו השאלה היא מתי נדרש התערבות האוצר, ניתן לקבוע את המועד על פי קו אדום מסוים לרמת המלאי בידי הבנקים. זה מי אמר את זה? זה אדוני אמר. אני הייתי אומר שכן, מפני שאני גם אמרתי את אותו הדבר במרץ ובמאי לשר האוצר. זאת אומרת שצריך לקבוע קו אדום. אתם גם דיברתם מהו הקו האדום? כן. מהו? אנחנו דיברנו על 100 מיליון דולר, ובשלב יותר מאוחר אמרנו משהו בין 100 ל-200 מיליון דולר. ההבדל, ההפרש הוא לא כל כך משמעותי. זה אגב אותו סכום שבאחד השיחות, באחד הדיונים בדירקטוריון אמר מר איינהורן, שזה כבר שנתיים קודם לכן דומני, שזה הקו העליון שהבנק יוכל להגיע אליו. עכשיו, פסקה ג' האם דרושה ירידת מחירים לפני ההתערבות, זה גם כן תשובה של אדוני, התשובה של... לא, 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 לא. אני חושב, אם אני רוצה פה לתקן את עצמי, אני משער שזה היה ככה. דרורי הציג לנו את העניין כשאלות ותשובות ממשרד האוצר. כך אני זוכר את זה, אבל אני לא רוצה להישבע. לא, ולכן התשובה, הוא שאל, האם האוצר שאל אתכם, האם דרושה ירידת מחירים לפני ההתערבות? והתשובה שלילית. אני ממשיך בקו המחשבה של אדוני. כן. היו שאלות של האוצר ותשובות של הבנק. לא, לא, לא. לא? לא. רק רגע, אולי... ניתן למה רגע יפה. לא, הוא הישיב פעם כאן. יכול להיות, אז אני אשמח לשמוע את התשובה פעם שנייה. כן. דומני שדרורי, עד כמה שאני זוכר, הציג בצורה כזאת את הנושא אחרי... הלו, אני שוחחתי כמה ימים לפני זה עם שר האוצר. והוא חזר כדי... להבהיר לעצמו את העניין כפי שהוא הבין את הנושא משר האוצר. זאת אומרת, זאת הגישה של האוצר הייתה שאין צורך בירידת מחירים. כך אני הבנתי את כן. זה. עכשיו, אגב, זה גם מתיישב עם מה שהשר אמר לי. כן. עכשיו, מה יהיה הכלי ושל מי? איפה זה? השאלה, הפסקה ד' מה יהיה הכלי ושל מי? טוב, זה למעשה חזרה, ככה דורי השיף את גישת, השיף את גישה האוצר. אגב, זה מתיישב במה שאני הצעתי לשר האוצר. אבל הפירוש הכלי, זאת אומרת, זה יהיה... הכלי זה המימון. המימון יבוא מבנק ישראל. כן, זה מה שאגב, שר האוצר אמר גם לי בשיחה איתי. והי הוא... שיזרימו את אותו כסף שיהיה נחוץ כדי לאפשר עליית שערים בחצי אחוז לחודש מעל המדד, זאת המשמעות? סליחה אדוני, אני לא הבנתי. האם היי, המשמעות שלו היא שיוזרמו אותה, או תוזרם אותה כמות של כספים שיהיה בצורך כדי לאפשר עליית שערים בחצי אחוז לחודש? כך, אני הבנתי. זה המשמעות. זה המשמעות של... כי זה סיכום שיחה, כשאני קראתי את זה לא הבין אותי בדיוק. אם היה עליות שערים בחצי אחוז לחודש מעל המדד, או הפיחות, העלות צריכה להיות... זה המשמעות. זה מתייחס למחיר המימון. למחיר המימון לבנק ישראל. זאת אומרת, זה מין open end. לא, לבנק. מה שבנק ישראל יחייב את הבנק. ברור. כן. זאת אומרת, זה מין open end, ככל שיהיה צורך כדי לאפשר מדד פלוס חצי אחוז. כן. כן. עכשיו, הפסקה ו' מדברת, זה לטווח קצר. על איזה טווח דובר?
מה זה הטווח הקצר? לשנה שנתיים? כך לנהוג. כפי שכתוב כאן, בטווח יותר ארוך, שנה שנתיים, יש לרדת מהוויסות. אנחנו יצאנו מההנחה הלא, כך, על כל פנים הצגתי את זה לשר האוצר, שאלף, אנחנו נהיה במצב שוב למכור את הנוסטרו, ובית, אנחנו יצאנו מההנחה, כפי שהדגשתי מספר פעמים היום, שינקטו צעדים בזירה הכלכלית הכללית שיאפשרו לנו ליצור שוק שלא יחייב ויסות יותר. המחשבה, ברקע הייתה המחשבה ששנה, שנתיים ינהגו כך ואז העניין יסתדר. ההלכה הייתה שאתם תוכלו לרדת מהוויסות בלי שתהיה ירידה דרסטית בהחזר המניות? מה הייתה הכוונה? מה הכוונה כאן בירידה מן הוויסות? אתם נניח מפסיקים לווסת, מה לפי התחזית שלך יקרה במקרה כזה למניות? בהנחה כמובן שהמצב הכלכלי יהיה יותר טוב וישתפר וכדומה. זה יהיה תלוי מה שיקרה עם כל האינסטרומנטים, זה יהיה תלוי מה שיקרה עם ההצמדה, מה שיקרה עם שערי המטבע, אז המניות יתנהגו בהתאם. אבל זה יכול להיות כרוך בנפילה ניכרת שלהן. אם תהיה שחיקה של כל האמצעים הנזילים, אז לפי מיטב הבנתי זה יתייחס אמנם במידה פחותה גם למניות הבנקאיות, אבל אז כל הזירה תהיה באותה הסירה. אתה למעשה מדבר על פיחות ריאלי. זה הדבר היחיד שלא מחייב מהפכה כוללת. לאורך כל הקו, כן. אבל זה כמובן איננו אומר שהשחיקה תהיה זהה לכל הנכסים הפיננסיים. זאת אומרת, אם ישנה שחיקה שהיא לא מתוכננת, שהיא לא מבוסתת, אז כל נכס פיננס, יכול להיות שהפיחות כמובן זה מתוכנן, זה תכננים מהגודל הוויסות, אבל לגבי נכס כמו מניות הבנקים זה כבר לא תלוי בתכנון, זה יכול להיקבע על ידי כוחות שוק וזה יכול להיות הרבה יותר גדול או אולי יותר קטן. הדעה שלנו הייתה שהמצב של מניות הבנקים יהיה יותר נוח בהתחשב בערך הנכסי העצום שלא השתקף במאזנים וגם בהתחשב עם הפוטנציאל של המערכת הבנקאות להתקדם עם הצמיחה המחודשת במשק. הידוע לאדוני שה... אני אומר, הערך הנכסי, אדוני מתכוון לשערוך מתאים. לא צריך לעשות את השערוך, הנכסים ישנם. כן, אבל זה צורך השתקפות במאזנים. השערוך שאני הסתייקתי ממנו שנים כן. ושקיבל יותר תאוצה על ידי הגישה של המפקחת על הבנקים, אני חושב שהיום זה מתבטא בצורה מסוימת כבר בחשבונות המתואמים, על אף שזה עדיין לא נותן במלואו תמונה ריאלית אמיתית. כן, אבל לפי נתונים שהוגשו לנו, שאדוני יוכל להתייחס אליהם, אין לי המספרים המדויקים, אבל הערך השוק של מניות הבנק, בנק לאומי, לעומת שווי ההון העצמי המתואם, היה ששווי השוק של המניות היה בערך פי שלוש מהשווי ההוני המתואם של הבנק. עד כמה שאני זוכר, הערך הנכסי הריאלי היה בסוף בערך 2-1 ולא 3-1. במתואם זה היה פי 2.5. אני מדבר לגמרי מהראש, ואני אמרתי שהמתואם לא משקף את הערך הריאלי האמיתי עדיין. כמה זה היה בדולרים, ערך השוק? אני חושב 2.1 מיליארד או משהו כזה.
המניות 2.1 מיליארד והנכסים משורפים 700 מיליארד? לא, לא, לא מיליארד. המתואם בערך 700-800 והערך הנכסי הייתי אומר בסביבות מיליארד, לכן המערכת לשניים. זאת אומרת, הפער הוא בין 2-3 בערך, בין לפי גרסה אחת פי 2-2.5. לפי הערכה שלנו יותר בכיוון של 2-1. בסדר, אז לפי הערכה שלכם השחיקה צריכה להיות בערך 50%. אדוני, אתה מתעלם, אם תרשה לי להגיד ככה, מהפוטנציאל. אדוני, בבורסות בכל העולם לפעמים מניה נרשמה בחצי הערך הנכסי, ולפעמים בפי כמה מהערך הנכסי, ובלי כל התייחסות לעצם התשואה או הערך הנכסי. זה תלוי איך שמעריכים את עתיד אותו גוף. כן, זה החסרון, המייד לדעים הבנק, זה לגבי מניות באופן כללי, אבל מניות בנקים נחשב בעולם הגדול ובצדק למניות מיוחדות. האם הבנק בדק את היחס הזה לגבי מניות בנקים בעולם? אם לאו, הזיכרון שלי אומר שלא מקובל להגיע אפילו לאחד לאחד. זאת אומרת שכאשר חברים מתחיל מאחד לאחד, זה עושים טובה לחשוב הבנק. זאת אומרת, מקובל בחוץ לארץ שלגבי בנקים, אנחנו לא מוצאים, זה מקרים נדירים שמוצאים בנק שיש לו ערך שוק מעל לערך נכסי. זה שונה מארץ לארץ. אני יודע שבארצות הברית בשנים האחרונות לא פעם המניה נרשמת בחצי הערך מהערך הנכסי, אבל גם שם זה שונה מבנק לבנק. השאלה הייתה ספציפית מהיפת, האם הבנק בדק את זה? אני לא עשיתי מחקר על זה, אבל אני יודע שיש ארצות שהמניה נרשמה גם פי כמה מהערך הנכסי. חביב, לא התכוונתי לך אישית. אבל מחקר לא עשיתי. יש לך בנק גדול, אז לא נבדק. בעצם התכנון היה שאתם תיפטרו מהנוסטרו במחירים כפי שהיו באותו שלב, ואז תתרחש השחיקה. זה בעצם היה הרעיון. זאת אומרת, היה לכם נוסטרו ניכר, ותכננתם או קיוויתם שיהיה איזה שינוי במצב הכלכלי, בינתיים לטווח של שנה ושנתיים תוכלו להיפטר מהנוסטרו כפי שהיה כל פעם אחרי משבר, ואז תחול השחיקה. הנוסטרו לא תמיד נוצר בעקבות משבר, אם תרשה לי, אדוני. בעקבות גל מחירות. מחירות, כן. זה לא צריך להיות משבר. ירידה זה גם תופעה טבעית של הציפיות של הציבור בשטח זה או אחר. זה לא צריך להיות משבר. אני לא משוכנע שעשינו תכנון מדויק מתי יקרה זה או זה, מפני שזה לא היה בידינו. מר יפת, אנחנו בכל זאת, אני רשאי להניח שאדוני עייף מכל היום, אנחנו צריכים להפסיק במקום זה, לא לסיים, להמשיך מחר, אבל כאן הייתי רוצה בשאלה אחת את אשר דיברנו בו אחרי הצהריים. היו מספר גורמים שהיו צריכים לקרות במשק ההון הישראלי על מנת לאפשר לסגת מהוויסות. ולמעשה זה מתחיל כבר מראשיתו של הוויסות, או לכל המאוחר בשנת 79. עכשיו, תוך כדי דבריו של אדוני, הבינותי ששניים מהדברים בכל זאת קרו. קרה ראשית כל החוק למיסוי בתנאי אינפלציה. הדבר השני, וזהו הפיחות באוגוסט 83, מאוחר מדי, קטן מדי. אבל משהו. עכשיו הייתי רוצה שאדוני יסכם לנו ויאמר לנו, ראשית כל, מה הם כל הדברים הנוספים אשר לדעת אדוני או לדעת חבריו בבנקאות סברו כי חייבים לקרות ולא קרו, ואם קרו עוד דברים מסוימים שאני לא מיניתי מלבד השניים
ושראוי להזכיר אותם שבכל זאת הלכו בכיוון זה. וזה יכול לכלול כמובן גם פעולות של בנק ישראל. ובזאת הייתי, אם אדוני לשאלה הזו ישיב, הייתי מסכם את היום הזה. אדוני רוצה עכשיו את התשובה או מחר בבוקר? אדוני, זה היה מסכם למחר בבוקר, אנחנו מתכוונים לנושאים ספציפיים אחרים. אז אני אנסה להתייחס לשאלה האחרונה, אדוני. קודם כל אני רוצה להדגיש שוב שהתיקון במיסוי האינפלציוני בקשר למערכת הבנקאות נעשה רק באופן חלקי ובאופן עם הפליה משמעותית כלפי מגזרי משק אחרים, ובמיוחד על ענף שדווקא עובד עם נכסים פיננסיים ולא עם נכסים אחרים באותה מידה. אני שכחתי עוד להזכיר את השחרור ממס גליל, למרות שזה תחילה לוקחים ואחר כך משחררים, אבל גם זה במידה מסוימת. השחרור ממס הגליל, אדוני, היה דבר לחלוטין ספציפי כדי לאפשר למערכת הבנקאות להמשיך בביסות. הוא לא היה בכוונה להקל באיזה צורה שהיא על מערכת הבנקאות, אלא כדי לאפשר לאוצר להשלים עם המשך הביסות. זאת הייתה המטרה היחידה. אפשר לקרוא את זה כזה, אני לא איש חוק, אז אני, אבל אני מוכן לפרש את זה בתור כזה. עכשיו, בקשר לפיחות, המיני פיחות באוגוסט, הוא לפי מיטב הבנתי גרם יותר נזק מאשר לא לעשות פיחות. ובשביל שכל אחד הבין שהוא לא עומד בשום יחס למה שקורה, ולכן התאוצה של הנהירה מהנכסים השקליים רק קיבלה תאוצה נוספת. אני רק גם רוצה לציין שגם באוקטובר, באותו לילה של הפיחות, היו קודם שיקולים לפיחות משמעותי יותר מאשר אותו פיחות שבסוף פורסם. בקשר לצעדים הנוספים, יש דברים ספציפיים למערכת הבנקאות ויש דברים כלל משקיים. הדברים הספציפיים למערכת הבנקאות שהיו מקלים אבל לא היו לפי דעתי פותרים באופן מיידי את הבעיה, זה כפי שאנחנו כבר ציינו, תיקון מיסוי המיסים השונים, ויש פה כמה, ואני לא מציע פה אפליה לטובת מערכת הבנקאות, אבל רק התחשבו במערכת כמו בגופים כלכליים אחרים. אני חושב כדי להקל על המסה הגדולה של המניות שהן במחזור, צריכים למצוא את הדרך לטרז'רי סטוק, צריך לשקול את עניין השערוך, צריך לעשות דבר שנעשה ברחבי תבל בבנקאות, לאפשר הפרשות לחובות מסופקים בצורה גלובלית שמוכרים לצורכי מס. זה אחת הדרכים המקובלות ביותר לצבירת הון פנימי, וזה כמובן גם כן יקל על עומס ההנפקות. ובזירה הכללית הכלכלית אני מהסס מאוד, אדוני, כשאני מדבר על הדבר, זה דבר אחד לתת הצעות בשלב זה כשמדברים על עסקת חבילה זו או אחרת, אני מעדיף, אם אדוני רוצה אנחנו שוב... אנחנו מדברים על העבר בלבד, אדוני, זה לא יתפרש כמעט נצות לעתיד. אני חושב שצריך בצורה רדיקלית לשמור על מערכת שערי מטבע בהתאם למצב העובדתי, זאת אומרת אינפלציה פחות אינפלציה מיובט,
צריך לפי מיטב הבנתי להפסיק across the board את כל נושא ההצמדה. עכשיו, זה אדוני אמר באופן כולל. אבל אני לא מדבר בשם בלל עכשיו, אני מדבר כדעתי, כאיש כלכלה או איש פרקטיקה. יש לי הרגשה שיש לזה השפעה על בלל, לא? אם זוהי דעתו של אדוני. אתה רואה, אדוני, שבעניין הוויסות, דה פקטו, I was overruled. אבל אני הייתי רוצה רק את התשובה הפורמלית. האם מלבד אותם שלושה דברים שאני הזכרתי, ובתוכם כבר מס גליל, האם דבר כלשהו נוסף מאותם העניינים שסברתם שחייב להתקיים כתנאי להפסקת הוויסות נתקיים עוד מבחינת המוסדות הכלכליים, האוצר, בנק ישראל? אני הזכרתי מבין כל הגורמים שאדוני לאחרונה, אני הזכרתי שלושה שידוע לנו שנתקיימו באיחור זמן ואולי לא במידה הדרושה, וזה החוק האינפלציוני, חוק מיסוי בתנאי אינפלציה, והעניין הפיחות המאוחר והקטן מדי, וגם השחרור ממס גליל. אני הזכרתי את שלושת הדברים האלה. האם היו עוד נושאים מאותם הדברים שאדוני סבר שחייבים להתקיים כדי לאפשר הפסקת הוויסות ושהתקיימו, אולי, ושאני לא התקיימו, ואני רוצה להגיד לאדוני ולחזור על זה שהעניין של מס הגליל לא היה על מנת להפסיק, לא, ברור, אלא כדי להמשיכו. טוב, במקום הזה אנחנו נפסיק ונחדש את הישיבה מחר בשעה 9:00 בבוקר. תודה.